אחד שאל אותי, רשב"י עשה קידוש על מה? שהיה 13 שנה במערה. הרי לא היה לו יין. אמרתי, הוא עשה קידוש על הלחם. סעודה שנייה, אפשר לעשות קידוש על הלחם. סעודה ראשונה, לכתחילה לא, אבל בשעת הדחק אפשר קידוש על הלחם. אז הוא הקשה בחזרה. אבל מאיפה הוא השיג לחם? גם לחם לא היה. זו שאלה טובה. מסוג השאלות שאוהב הרב מרדכי ציון. אם כן, יש חמש שיטות. שיטה ראשונה, הוא לא עשה קידוש. והוא לא אכל לחם. מה אתה רוצה, שיצא החוצה והרומאים יהרגו אותו? וגם לא אכל מצה. וגם לא אכל מרור. וגם לא סוכה. וגם לא לולב. מה אפשר לעשות? היה אנוס. הקושיה היא, בגלל שבאידרה כתוב, כל ימי לא בטילנה תלת סודתא דשבתא. כל ימי לא ביטלתי שלוש סעודות שבת. נו, בוודאי, אלא מה? גם אנחנו לא ביטלנו. אלא זה בא להדגיש. אז אם הוא לא ביטל שלוש סעודות, איך הוא השיג שם לחם? אומר הרב פעלים, זה הבן איש חי, יורד היה סימן נ"ה, שהוא היה אנוס. ומי שאנוס, זה נחשב, זה לא נחשב ביטול. זה, למשל, למה הדבר דומה? הוא אומר, הותרה. שבת הותרה בפיקוח נפש. זה מחלוקת אם שבת הותרה או דחויה. מה ההבדל? הותרה, הכוונה, אין שבת. אם הוא בפיקוח נפש, זה לא שבת. נגמר. הוא יכול לעשות ברחבות, כל מה שהוא זקוק לפיקוח נפש. כמובן, לא לקנות עיתון כי אז הוא ירגיש יותר טוב, זה לא פיקוח נפש. אבל כל מה שהוא פיקוח נפש הוא יכול. יש אומרים שבת דחויה. כלומר, זה שבת, זה חילול שבת, אבל זה חילול שבת מותר. נפקא מינה, רק המינימום. המשנה ברורה פוסק, כותרה, דחויה. רבי יוסף, בספר לוויתכן, חולק עליו, כותרה. הרב גורן פוסק בצבא דחויה, במלחמה, כותרה. למעשה, גם מי שפוסק הותרה, בלתניא פוסק הותרה, אבל הוא אומר לעשות רק המינימום של המינימום. סתירה. תירוץ ראשון של רב חיים מצאנץ, תירוץ שני של אבני נזר, לא, הפוך, הפוך. בעל התניא פוסק כמו אשכנזים, ששבת הותרה, דחויה. ובכל זאת, הוא מתיר כל דבר. אמרתי הפוך. תירוץ ראשון, אם אתה תתחיל לומר לו זה כן, זה לא, זה כן, זה לא, בסוף הוא גם לא יעשה, הוא יילחץ,
ויעשה ולא יעשה גם מה שהכרחי. לכן, תן לו לעשות הכל. תירוץ שני, ואתה מסוגל להבחין מה באמת הכרחי לפיקוח הנפש, מה לא הכרחי. עוד פעם, לא מדבר לקנות עיתון, אבל הוא אומר, כל זה היה סוגריים. אומר, הרב בעלים, הותרה, זה לא נקרא שחיללת שבת ביתר, לא היה שבת. אותו דבר, מישהו אנוס, זה לא, זה נחשב שהוא קיים את המצווה. גם זה יש חקירה, סוגריים. האם אנוס עשה עבירה, אבל הוא לא נענש? או אנוס לא עשה עבירה בכלל, אבל הוא נסע, לא, זה לא הוא. מסכת כתובות, דף ג' ד', בתולה ניסית תיבעל להגמון. אז יש שבגלל זה לא התחתנו, יש שמסרו את נפשם, יש אמרו לנו מה אפשר לעשות. מה, בגלל זה לא נתחתן? זה אחקירי. אם אתה אומר היא אנוסה, היא עשתה עבירה, אבל היא לא נענשת. אז שלא תעשה את העבירה, או היא תמסור את הנפש לא לעשות עבירה. אבל אם אתה אומר היא לא עשתה עבירה, היא לא עשתה כלום, אז מה הבעיה? תדר, ותתרתן. אמנם פה לא מדובר בלא תעשה, אלא בעשה. היה אנוס ולא עשה מצווה. האם הוא לא נענש? או זה נחשב שהוא עשה? חקירה. חז"ל אומרים, רצה לעשות מצווה ולא יכול, מלא עליו הכתוב, כאילו עשה. דוגמה, אחד קנה תפילין, אחרי כמה שנים שולח לבדיקה, לא חייבים לשלוח לבדיקה. לא זוכר איפה כתוב גמרא, הלל, לא זוכר, זה התפילין של סבא שלי. אם התפילים לפו במים או בשמש, ודאי צריך לעשות בדיקה. ועושה בדיקה עם פסולות. אז מה הדין? שהוא לא נענש, ודאי הוא לא נענש, מה אתה רוצה ממנו? למה הוא לא בדק? מה זה הוא בדק? הוא לא מבין כלום. הוא קנה מסופרים מומחים ועוד מומחים ועוד מומחים. מה אתה רוצה? אז הוא לא נענש. יש אומרים, לא. הוא קיים מצוות תפילין, כי מה אתה רוצה ממנו? וכן אומר רבי נשחי, פשוט רב פעלים, שכיוון שהוא היה אנוס, זה נחשב שהוא קיים. לכן כתוב בהדרה רע, בהדרה, כל ימי לא בטיל נטלת סוטה דשבתא. ואם כבר תקשה קושיה, הוא בגיל שנתיים שלוש, הוא עשה שלוש סעודות בגיל שנתיים? לא. אבל הוא אמר כל ימיי. בגיל הזה אי אפשר, הוא אנוס. אז אין עכשיו, כאילו הוא קיים. מה? הוא לא חייב, אפילו. רבי שמעון בר יוחאי התכוון לומר, כל ימיי לא בטיל נטלת סוטה דשבתא, כל ימיי שהייתי חייב. אבל ימים שלא הייתי חייב, לא קיימתי. ואם כבר, אומר הרב פעלים, מה אם ערב פסח שחל להיות בשבת? ערב פסח שחל להיות בשבת. מה אתה אוכל בסעודה השלישית? הרי אפשר לאכול לחם. כי אסור לאכול לחם כבר משעה רביעית. כמובן, אפשר לעשות סעודה שנייה ושלישית לפני שעה רביעית. יש פתרון כזה. יכול להיות. אדם מתפלל מוקדם, גומר שחרית בשמונה, משמונה, אז לא יודע, עשר אוכל. אבל הרבה אומרים לא. לא, סעודה שלישית לא עושים צמוד, סעודה שלישית לא עושים בבוקר. אז מה אפשר לעשות? תאכל מצה.
אבל מצה גם לא אוכלים. פיתות שחל מצה עשירה, הרבה פתרונות יש. אבל כי מצה עשירה לא יוצאים ידי חובת מצה. אבל הדין הפשוט, שסעודה שלישית, בערב פסח שחל להיות בשבת, לא אוכלים לחם, לא אוכלים מצה. אוכלים מדברים אחרים. אבל אז איך הוא אמר שהוא לא ביטל שלוש סעודות? בסדר, בימים שחייבים. לא ערב פסח שחל להיות בשבת שלא חייבים. ואפשר לכל הדעות לצאת בפירות, ירקות, מלדת תרגימה וכו'. עד כאן תירוץ ראשון. תירוץ שני. כתוב במגן אברהם, אורח חיים תף מם דלת, לגבי ערב פסח שיכל להיות בשבת, בשם משלה, בשם ספר הזוהר אמור צדיי עמוד א', שרבי שמעון קיים סעודה שלישית בערב פסח שיכל להיות בשבת, בלימוד סודות על סעודה שלישית. הרי אדם מקיים מצווה, זה עושה סודות בעולמות העליונים. אז ישירות סודות בעולמות העליונים. רגע, אז לא נקיים מצוות, נעשה סודות? לא. הוא אנוס. כיוון שהוא אנוס, אז כשהוא לומד סודות סעודה שלישית, זה כאילו הוא עשה, אכל סעודה שלישית. כמו בימינו, יהי רצון, אני אומר, פרשת התמיד, כאילו הקרבתי תמיד, אומר, אז הוא, ואותו דבר. כן, כדי מפרש רבי אבא בסמוך, שהיה קורא מעשה מרכבה, רבי אבא בזוהר, ועולה למקום סעודה שבת. אם ככה, נתרץ באותה צורה, למד סודות קידוש, ולמד סודות מצה, ומרור, ולולב, וסוכה. למד את הסודות, מה זה עושה במעשה מרכבה, ועל ידי זה יצא ידי חובה. בלית ברירה. מה? מה? לא התפלל זה משהו אחר. כתוב שרבי שמעון ברוך חי, זה משנה שבת, וחבריו פטורים מתפילה. ירושלמי אומר, אפילו מקריאת שמע. איך זה יכול להיות? או. הלימוד תורה שלו זה תפילה. הלימוד תורה שלו זה קריאת שמע. אבל כתוב, אבל אנחנו ממילא מתבטלים, כתוב בשולחן ערוך. אז תקרא קריאת שמע ותפילה. מקשה החפץ חיים בשמירת הלשון. מה זאת אומרת אנחנו מתבטלים? מה שאנחנו מתבטלים, אנחנו לא בסדר. אז בגלל זה נתבטל עוד יותר מלימוד תורה, על ידי קריאת שמע ותפילה? אומר, לא. חידוש. הבעיה זה לא ביטול בכמות, זה ביטול באיכות. לימוד תורה של אדם שלא מתבטל, זה איכות אחרת מלימוד תורה של אדם שמתבטל. הלימוד התורה שלהם זה איכות, רבי שלמה בר יוחאי וחבריו, של אדם שלא מתבטל. ולימוד כזה הוא תפילה והוא קריאת שמע. לפי הירושלמי. הלימוד תורה שאנחנו מתבטלים, לומדים, מפסיקים, לומדים, מפסיקים. אין לזה אותה איכות כמו תלמוד תורה קודם. כן, נחזור לענייננו. התירוץ הראשון היה שהוא היה אנוס, זה ברור. ואנוס נחשב שהוא קיים.
היה אנוס ולא עשה מצווה, הוא מעלה עליו הכתוב, כי לא עשה. תירוץ שני, הוא קיים על ידי לימוד הסודות. ועוד פעם, זה רק בשעת הדחק. ספר נפש החיים. מי שלמד כל סודות התפילה ולא התפלל, לא יצא ידי חובה. חשב על כל הסודות. ומי שהתפלל ולא הבין כלום, יצא ידי חובה. מכאן קושיה על כף החיים, בשם הבן איש חי, שמי שאין לו זמן, עדיף תיקון חצות על תפילות, על סליחות. כי סליחות זה גאונים, תיקון חצות, יש לזה מקור בגמרא. והוא אומר, אפילו אם הוא מבין את הסליחות, והוא לא מבין כלום בתיקון חצות, עדיף תיקון חצות, בלי להבין, מאשר סליחות. אם להבין, כמו שאמר רבי חיים מוולוז'ין, שתפילה בלי הבנה, זה יותר מהבנה בלי תפילה. ודבריו לא מובנים. כי שם רבי חיים מוולוז'ין מדבר על דבר שהוא חובה. תפילה זה חובה. עם כוונה, בלי כוונה, עם הבנה, בלי הבנה, זה חובה, אתה חייב. אתה לא יכול במקום זה כוונות. אבל תיקון חצות זה לא חובה. וסליחות זה מנהג קבוע בעם ישראל. תיקון חצות, יש מקומות שזה מנהג קבוע, אנחנו לא מדברים. אבל איפה שזה מנהג קבוע, אז זה עדיף. פתחנו סוגריים על התיקון חצות. וכן זה היה התירוץ השני. נסגרתי סיפור. אחד, בחור כזה, ניו אייג'י, אמר לי, התפללתי בכוונה. 18:15. ובסוף ראיתי, שכחתי, יעלה ויבוא. אמרתי, לא יצאת ידי חובה. אז מה אתה צריך לעשות? תתפלל עוד פעם. אתה רוצה לומר שאם אני אתפלל עוד פעם, 3:18 יעלה ויבוא, זה שווה יותר מאשר 7:15 בלי יעלה ויבוא, עם כל הכוונה? אמרתי, אני לא רוצה לומר, אני אומר. הוא לא יכול להלום את זה. כל פנים, תירוץ שני, בשעת הדחק, הוא קיים את הסעודות ואת היין וכולו וכולו בדרך לימוד סודות. תירוץ שלישי, אליהו הנביא היה בא לבקר אותו פעמיים ביום. ככה כתוב בתיקוני זוהר. אז היה מביא לו, נו, באמת. מה? לא יכול להביא לו לולב? סוכה? זה יותר בעיה. אלא אם כן, היה חור למעלה במערה, טפח, שבעה טפחים על שבעה טפחים, זה לא כל כך הרבה. טפח זה 56 סוכה. אז אליהו הנביא היה מביא לו מרור, מצה, יין וכולו. איך אתה יודע שהיה מביא? נו באמת, באמת. עולה על הדעת שהיה בא ולא היה מביא לו? כופר. זה בטוח. שהיה בא, היה מביא לו. זה התירוץ השני. השלישי. תירוץ שלישי. רבי שמעון בר יוחאי היה כנראה פוסק כמו רבי עקיבא, שהשאר משנה ברכות י' משנה ח', אפילו אכל שלק והוא מזונו
מברך עליו ברכת המזון. כלומר, זה המזון שלו. הוא טבעוני צמחוני, הוא לא אוכל לחם, הוא אוכל דייסת מלפפון, אני לא יודע מה. זה האוכל שלו. אז הוא מברך עליו ברכת המזון. אבל זה פתרנו את הלחם. אבל מה עם היין? הרי הוא אכל חרובים. יין חרובים. אפשר לעשות יין חרובים? למה לא? הרי מים היה לו? היה מעיין וחרובים. משאירים חרובים במים הרבה הרבה זמן, בכמות מספקת, וזה יין. אתה יכול לקחת צימוקים, לשים אותם במים הרבה זמן, וזה נספח בתוך המים, וזה בורא פרי הגפן. יהודים עשו את זה. לא היה להם יין כשר, אבל היו צימוקים. אז היו עושים יין לצימוקים. תלוי בכנות, כמות הצימוקים. מה? זה יין. אבל חמר מדינה. חמר מדינה אפשר גם מדבר אחר. אבל איזה מדינה? הוא מדינה. הוא מדינה שלמה, רבי שמעון בר יוחאי. במדינה שלו, יין חרובים. נוסף לך, זה התירוץ הרביעי. תירוץ ראשון, כיוון שהוא אנוס, זה שהוא קיים. תירוץ שני, קיים על ידי סודות. תירוץ שלישי, אליהו הנביא היה מביא לו. אבל בשביל זה לא כתוב באף מקום שאליהו הנביא היה מביא לו. למה לקרא? סברה. אתה חושד, אליהו הנביא? מה מביא לו? תירוץ רביעי, זה היה זה היה שלק. תירוץ חמישי, אולי אתה מוכן לומר לי 40 שנה במדבר על מה עשו קידוש? ואתה מוכן לומר לי איזה לחם אכלו בשלוש סעודות? עד שאתה שואל סודות על רבי שמעון בר יוחאי, תשאל על כל כלל ישראל 40 שנה. כסדו. תשובה, מן. השאלה אם מן זה לחם. אבל המן היה כל הטעמים שאתה רוצה. אם אתה רוצה יש לו טעם לחם, אם אתה רוצה יש לו טעם יין. השאלה, מה מברכים על דבר שיש לו טעם לחם והוא לא לחם? או על טעם יין והוא לא יין, כמו שיש בקבוק. מיץ ענבים אינו מכיל יין. ברכתו שהכל, נכון? אז מה אכפת לי הטעם? לא. זה נס. זה נס. זה נס. אז איך קירה אחרת? האם לחם נס? יש לו דין לחם. האם חזיר נס? נכון? הלכו במדבר להם לאכול, אמר שהכפירים שואגים לטרף, נפלה רגל של חמור. זה כשר. למה? כי זה לא חמור חמורי. זה חמור נס. חמור נס! הוא כשר. כי הוא לא חמור. אבל פה זה מתהפך. אם חמור נס זה לא חמור, אז לחם נס זה לא לחם. ושמן נס חנוכה זה לא שמן. אז איך זה דלקו? אומר רב חיים, הנס לא היה בכמות, אלא באיכות. כלומר, זה לא שפח אחד שמן הפך לשמונה פחים, אלא פח אחד שמן, כוח הדליקה שלו
נעשה פי שמונה. זאת אומרת, הוא דלק יותר לאט פי שמונה. היה לו כוח דליקה. כך אומר רב חיים וכולו. עיין במאמר שלי בספר, לא זוכר איזה ספר. טל חרמון מועדים על נס פח השמן. אם הנס בכמות או הנס באיכות, אם כן, יכלל חקרו, מה בירכו על המן? המוציא לחם מן הארץ? לא, המוציא לחם מן השמיים. אבל האם בירכו ברכת המזון על המן? חידה. האם בירכו ברכת המזון על המן? אפשר לדעת מי תיקן ברכה ראשונה של ברכת המזון? משה רבינו. על מה? על המן. אם כן, על המן בירכו ברכת המזון. מה? הברכה אחת. כתוב בתורה, ואכלת ושבעת וברכת. טוב. אמנם שלושת הברכות הראשונות הן מדאורייתא. הברכה הרביעית היא על מרד בר כוכבא, כידוע. לכן, מי שלא מתגייס לצה"ל, הוא לא יכול לברך ברכה רביעית, כי הוא חולק על בר כוכבא. הבנתם? כמו שאמרתי, שמי שלא לוחם חברון שלנו, הקידושים שלו מופקעים. כי אתה לומד קידושין, כי כך איש אישה, כי חכה כך משדה עפרון. ולכן, אם אתה טוען שחברון זה לא ארץ ישראל, אתה חי בלי קידושין. הגיוני. ואותו דבר, העניין הקודם, לכן, המן ברכו ברכת המזון. כיוון שהיה לו טעם לחם ותפקיד לחם, אז ברכו ברכת המזון. ואותו דבר, החרובים של רבי שמעון בר יוחאי, היה כשהוא כיוון טעם לחם, היה להם טעם לחם. וכשהוא כיוון טעם יין, היה לו טעם יין. רגע! כל זה תירצת במדבר על הלחם ועל היין. אבל מה עם יין נסכים? יין נסכים צריך יין יין. זה כבר תרצו בתרגום על הפסוק בכרמי עין גדי. איך זה התחלת הפסוק? נו, אף אחד לא יודע שיר השירים בעל פה פה. אשכול הכופר דודי לי בכרמי עין גדי. דודי לי, אני מבין. אשכול הכופר, אני מבין. אבל מה זה קרני עין גדי? יין נסכים, אומר התרגום, לקחו מעין גדי. איפה זה עין גדי? אני לא יודע. היום יש מקום עין גדי. לא יודע אם זה אותו מקום. זה במדבר. גם היום עין גדי. איפה עין גדי היום? בנגב, נכון? מה? ים המלח. זה במדבר. עין גדי. אף על פי שיום אחד יש סיפור על יקה שביקר שם, וראה גדי, אמר למה אין גדי? יש גדי. טוב, קיצור. אם כן, היין של הנסכים לקחו מאין גדי. זה לא כל כך הרבה. אבל לקידוש ולהבדלה וכל זה, עשו יין מן המן. וכן אמרנו חמישה תירוצים. תירוץ ראשון, אנוס, נחשב שקיים. תירוץ שני, ודרך סודות התורה. תירוץ שלישי, אליהו הנביא היה מביא לו. הרי כשאליהו היה במדבר, השם הצמיח לו. הציפורים הביאו לו. העורבים הביאו לו.
אם אורבים מביאים לא, אז גמור. דבר רביעי, הוא מתלמידי רבי עקיבא, ואכל שלק והוא מזונו, הוא מברך. כמובן, זה רק מתרץ את הלחם, אולי את היין, את המצה, יותר קשה, את הלולב, ואת הסוכה, קשה. אבל אפשר לעשות סוכה מחרובים. צריך לחתוך, נכון? אפשר סוכה מעץ חרובים, אפשר. לולב, יותר קשה. והתירוץ החמישי היה שזה היה כמו מן שהיו לו כל הטעמים. אז כן, מצאנו חמישה תירוצים. כן, מה הוא רוצה לשאול? גם במדבר היה מנחות, היה גם סעורים. היה סעורים, לא הרבה, השיגו. מסוחרים שהלכו במדבר. היו סוחרים, כמה סעורים למנחות היה, אפשר. אבל בשביל כולם, וזה, תראה מה זה סוחרים. היינו כמה מיליונים. כמה לחם צריך בשביל מיליונים? בישיבות לא יודעים. הישיבה היחידה שיודעת זה פה. סחורה, ואז סוחבים, סוחבים, הרי זה טונות, בשביל איזה 100 חבר'ה. אתה יודע כמה סחורה צריך בשביל מיליונים של חבר'ה שם? רק מלסחוב את הסחורה הזאת, לא היה נשאר להם זמן ללמוד תורה. לכן, ירד מן. כן, הוא רוצה לשאול. אפשר לברוא אדם בספר יצירה, כן. אפשר לומר שהוא ברא לו את האוכל, אבל זה אוכל נס. על זה דיברנו. מה דין אוכל נס? נוסף לכך, לא עושים ניסים סתם. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שיעשו ניסים ומנקים מזכויותיו וכו' וכו'. אבל פי שרבי חנין אברהם וחדוסה, הוא אמר, מי שאמר לה שמן וידלוק, יאמר לה חומץ וידלוק, אבל באופן קבוע לא רצו לעשות ניסים. ודאי היה יכול לעשות ניסים. כשרבי שמעון בר יוחאי יצא מן המערה, הוא הגיע לאיזשהו מקום, אמר, אפשר לעשות לכם טובה? כן. יש פה כביש שהכהנים לא יודעים, כן כהנים, לא כהנים, אם אפשר לפתור את הבעיה. אז הוא נטע תורמוסים. והתורמוסים מבררים, כן היה, לא היה. והוא לא בירר דרך נס. זוכרים, שבת למד ג' אלא בדרך טבעית. אדם לא צריך לעשות נס בשביל לקיים מצווה. זה לא דבר פשוט. במיוחד, זה מתמיד, כן. אבל שלוש סעודות זה כולל קידוש. יש דין בסעודת שבת לעשות קידוש. אמנם קידוש הוא מצווה מדאורייתא. לפי רוב הפוסקים מקיימים מצוות קידוש בתפילה. אתה קידשת. אבל חכמים תקנו לעשות קידוש גם בארוחה. מדין הארוחה. אז זה לא סעודה שלמה אם הוא לא עושה קידוש. אז זה היה התירוץ הראשון שאמרתי. אז יקשו עליי, אבל מאיפה יגריל לחם? כי גם לחם לא היה. עשה לו לחם מהחרובים. טוב, אז זה כבר... רב חיים.
זה לא שמן של נס. זה שמן רגיל, רק הוא דולק יותר לאט. מה? נכון הוא דולק בנס, אבל הוא דולק, אבל זה לא שמן. החפצה של השמן. יש לו חלס. עכשיו הוא לא מתווכח. אומר שהקידוש יכול להיות, הדין בקידוש שצריך להיות במקום סעודה. הנה חינמי, אז אנחנו מדברים. אחרת אתה לא יצא ידי חובת קידוש. כי חכמים תקנו על סעודה. אתה אומר זה חיסרון בקידוש, זה לא חיסרון בסעודה. יכול להיות. סעודה שלמה, תלת סוטה דשבתא. ברור שזה גם כולל יין. טוב, תרצנו הרבה תירוצים. כל אחד ייקח את התירוץ שהוא רוצה, ומי שיש לו עוד תירוצים, יעביר לרב מרדכי ציון. על כל תירוץ הוא יקבל גרעין חרוב.